טובה. ג'ונס מוצא את בורגיון, חוזר לג'ונס, עכשיו זה מסגב. הפעם זו מתחילה מאוחר, אם רואה שעון, יצטרך לעשות את זה לבד, אלי גרין מול בואינה, סוגר לו יפה מאוד את הנתיב, הם הוציאו אותו החוצה. יפה מאוד, זה שני מהלכים שלהם, שני נתיב שבהם מעורב בואינה. אגב, זיפר, חמישיות חוזר. אבל לגלות או לא לגלות? לא, אגב, לא משנה מה היית אומר לי, הייתי אומר לך, אגב...